נגיד שהיית רוצה לשלוט במדינה, איך היית מתחיל? היית רוצה לוודא שיש לך את הציות המלא של כל מי שבתוך גבולותיך מורשים להשתמש בכוח קטלני. היית מתחיל עם הצבא ולאחר מכן רשויות אכיפת החוק הפדרלי, ואז היית מתקדם למטה בסופו של דבר לרשויות כמו מס הכנסה. השליטה על התותחים תהיה פסגת העדיפות עבורך, אם תרצה להיות דיקטטור. אבל נניח שהיו לך שאיפות עמוקות יותר, נניח שהיית רוצה את הכוח לא בהכרח רק כדי לשלוט בהתנהגות של האנשים, אלא לשלוט באופן החשיבה שלהם. אם כן, לא רק בגופם, אלא גם בנפשם. כמו שאלוהים יכול. במקרה כזה, היית צריך לשלוט בטבויים של החברה. טבו הוא דבר שלפי ההסכמה הכללית הוא אסור. טבו לא חייב להיות בלתי חוקי. לאורך זמן, האיסורים החברתיים חזקים ועמידים אף יותר מחוקים. חברות מוגדרות לפי מה שהם לא יתירו, כמו שהדתות עושות, המוסלמים לא אוכלים חזיר, וכך גם נוהגים לעשות יהודים דתיים. נוצרים מסורתיים מתנגדים לסקס מחוץ לנישואים, האמישים נמנעים מחשמל, וכך הלאה. החברה האמריקאית אינה דתית באופן גלוי, אבל היא נשלטת על ידי טבויים, וזה תמיד היה כך. מה שמעניין הוא כמה מהר הטבויים שלנו משתנים. זה לא קורה באופן אורגני. מה שמותר לנו לא לאהוב, מוכתב לנו מלמעלה לפעמים בכוח. עד לא מזמן למשל, זה היה טבו במדינה הזאת לתקוף אנשים על בסיס הגזע שלהם. זה היה הלקח העיקרי אחרי מלחמת העולם השנייה נאמר לנו שוב ושוב. הדבר האחד שלמדנו מהנאצים הוא שזה מסוכן לשפוט בני אדם לפי הקוד הגנטי שלהם. אין דבר כזה גזע עליון, בעבר זה נשמע לנו הגיוני, אבל נראה שאנחנו כבר לא מאמינים בזה. האנשת בני אדם בהתאם לצבע עורם לא רק מותרת באמריקה של ימינו, זה אפילו חובה בעסקים, בממשלות ובמוסדות חינוך גבוה, כל עוד הקורבנות הם לבנים. היו זמנים בהם זה היה בלתי נתפס, כמו ההתנהגות הנוכחית של הפוליטיקאים שלנו. ממש לא מזמן, בקמפיין הנשיאותי ב-1992, ניאוף היה נחשב לפסול עבור כל מי שרצה תפקיד גבוה. ביל קלינטון כמעט הפסיד בפריימריז של ניו המשר בגלל הרומן שלו עם ג'ניפר פלאוורס. קלינטון עשה מאמצים גדולים לשקר לגבי מערכת היחסים, כי לא הייתה לו ברירה. אבל הוא היה המועמד לנשיאות האחרון שהיה צריך לעמוד בסטנדרט הזה. עד 2008 היה ברור לכל מי ששם לב שלברק אובמה היו חיים אישיים מוזרים, ולמרות זאת אף אחד לא שאל אותו לגבי זה. בשלב הזה ההתנהגות של מנהיג בתוך חיי הנישואין שלו הוכרזה כלא רלוונטית. זה היה העסק של ברק אובמה, לא שלכם. אחד אחד במהירות גוברת והולכת, הטבויים הישנים הלכו ונמחקו, ואלה שנותרו איבדו את כוחם המוסרי. גניבה, להתהדר באושר שלך, להקות נשים, עישון מריחואנה ברחוב, צביעות ציבורית חסרת בושה, לקחת כסף מאנשים על כך שהם לא עובדים, כל הדברים האלה היו פעם נחשבים לא מקובלים באמריקה, אבל לא עוד. אז זה כנראה לא צריך להפתיע אותנו שהטבו הגדול מכולם מתנדנד על גבול המקובל, והוא התעללות מינית בילדים. לפני דור, לדבר עם ילדים של מישהו אחר על סקס היה נחשב עילה למכות, ונגיעה מינית בהם הייתה למעשה עבירת עונש מוות. כשג'פרי דאמר הוקה למוות בשירותים של הכלא בוויסקונסין בשנת 1994, עורך הדין של מחוז מילווקי היה צריך להזהיר את הציבור שלא להפוך את הרוצח של דאמר לגיבור של העם. ג'פרי דאמר התעלל ורצח ילדים, ואנשים הרגישו צודקים בזה שהם חוגגים את מותו. 25 שנים מאוחר יותר, הסטנדרט הזה השתנה באופן דרמטי במדינת ויסקונסין, כמו בשאר הארץ. בקיץ 2020, במהלך מהומות חיי שחורים חשובים בקנושה, קייל ריטנהאוס, בן ה-17, הגן על חייו מפני פדופיל מורשע בשם ג'וזף רוזנבאום. רוזנבאום ניסה להרוג את ריטנהאוס, אז ריטנהאוס ירה בו מתוך הגנה עצמית. אבל זה היה ג'וזף רוזנבאום אשר התקשורת הראתה כקורבן של הסיפור, בעוד שקייל ריטנהאוס, קטין שהתגונן מפני אלימות מפדופיל ידוע, הוצג בתור הרע. ובסופו של דבר הוגש נגדו כתב אישום בגין רצח. אחד הדברים שזה אומר לנו הוא שהאנשים שמנהלים את המדינה שלנו כבר לא רואים את הפדופילים כהגרועים מבינינו. זה מלעולם לא היה ברור יותר ממה שהיה אתמול כאשר הוול סטריט ג'רנל הריץ חשיפה ארוכה על קיטי פורנו באינסטגרם. לפי הכתבה, ואני מצטט, אינסטגרם עוזרת לחבר ולקדם רשת חשבונות עצומה המוקדשת בגלוי לניהול ורכישה של תכני מין עם קטינים. אינסטגרם מחברת בין פדופילים למוכרי תוכן של פורנוגרפיית ילדים.
במקרה אחד גילתה החשיפה שאינסטגרם המליצה על הביטוי גילוי עריות של פעוטות למשתמשים שהביעו עניין בחומר דומה. אגב, אף אחד באינסטגרם לא הכחיש שכל זה קרה, וגם לא מרק צוקרברג בעל השליטה בחברה. סיפור החשיפה היה מדויק, הכל די מזעזע, אבל לא כל כך מזעזע כמו מה שקרה אחר כך, שלמעשה היה כלום ושום דבר. העיתון בעל התפוצה הגדולה ביותר בארצות הברית חשף כי אחת מהחברות המשפיעות ביותר בעולם עסקו בקידום פדופיליה ואף אחד בשלטון לא עשה משהו בנידון. משרד המשפטים לא הודיע על חקירה, הקונגרס לא קבע שימועים והבחור שמנהל את אינסטגרם, אדם מוסרי, עדיין מחזיק במשרה שלו. האמת שהציוץ האחרון של מוסרי, שמוצמד, זה וידאו שלו עצמו מתרברב עד כמה אפקטיבי האלגוריתם של אינסטגרם. זכרו כאשר אתם צופים בזה שזה אמיתי. People often talk about the algorithm, but there is no one algorithm for Instagram. There are many algorithms and ranking processes we use to try to personalize the experience to make it as interesting as we can for each and every person who uses Instagram. We believe in this idea of personalization. What you're interested in and what I'm interested in is different, and so therefore your Instagram and my Instagram should be different. מה שמעניין אותך לא בהכרח מעניין אותי, מוסרי מסביר בסבלנות, אז הפיד של האינסטגרם שלך יהיה שונה משלי. אתה מתעניין בילדים, לכן אתה מקבל את כל הפוסטים על גילוי עריות של פעוטות. זו חוויה מאוד אישית. הציוץ הזה עדיין נמצא שם הערב. כמובן שכולם באינסטגרם, למעשה כולם בכל מקום של שליטה, עדיין יגידו שהתעללות מינית בילדים זה רע. אבל הטון ללא ספק השתנה. כשהם אומרים שזה רע, הם מתכוונים לזה בצורה אבסטרקטית. רע כמו שמלחמה במרכז אפריקה זה רע. לא היית מעדיף את זה, אבל יש סיבות שזה קורה. בגלל זה אנחנו מתייחסים עכשיו לפדופילים כאנשים הנמשכים לקטינים. כי מי באמת יכול לשפוט? האנשים האלה הם מיעוט מיני, אז עצרו לפני שאתם תוקפים אותם. ובכל מקרה, זה לא שפדופילים נכנסים לבניין הקפיטול כדי לשבת על הכיסא של ננסי פלוסי, או שואלים שאלות לא נוחות לגבי הבחירות האחרונות. לזבלים כאלה אין עונש שהוא קשה מדי. מתחילת החודש עד עכשיו, משרד השדה בוושינגטון של ה-FBI פרסם 11 הודעות לעיתונות. 10 מתוך ה-11 היו בקשר לשישי בינואר. זכרו שהשישי בינואר קרה לפני יותר משנתיים וחצי. עכשיו אתם יודעים למה המשטרה הפדרלית התעלמה מפדופילים באינסטגרם. הם עסוקים מדי בלהגיב. יש להם דברים הרבה יותר חשובים לעשות, כמו למצוא אנשים לבנים עליונים. הלבנים העליונים הם מתעללי הילדים החדשים של אמריקה. יש לנו אפס סובלנות ללבנים עליונים, כי אף אחד לא מאיים על החיים במדינה הזאת יותר מהם. הנה ג'ו ביידן שוב מבהיר את זה בצורה ברורה מאוד בחודש שעבר. Stand up against the poison of white supremacy as I did my inaugural address to a single out as the most dangerous terrorist threat to our homeland is white supremacy. And I'm not saying this because I'm at a black HBCU. I say it wherever I go. סליחה על המשוב, אבל שמעתם את הנקודה. העליונות הלבנה היא האיום הכי מסוכן למולדת האמריקנית. ג'ו ביידן הרגע אמר לנו את זה. זה יותר מסוכן מהאיום של מלחמה גרעינית עם רוסיה. זה יותר מסוכן מהאיום של קרטלי הסמים המקסיקנים שכבר הרגו מאות אלפי אמריקאים. העליונות הלבנה היא רעה, ג'ו ביידן אומר. האמת שזה אפילו יותר גרוע. אבל מה זה? זו השאלה. האם מישהו ברשויות יכול בכלל להגדיר מהי עליונות לבנה? מה זה? האם עליונות לבנה זה אהבה מופרזת של אנשים לבנים? אם כן, אז זה הולך לשים את אלה מאיתנו עם ילדים לבנים במצב די קשה. או האם עליונות לבנה היא משהו רע הרבה יותר ברור, כמו לנסות לגרש את כל הבלתי לבנים מאמריקה ויצירה של מעין מדינה אתנית? אם זו ההגדרה של ג'ו ביידן, אז מה בדיוק היקף האיום הזה? כמה אנשים עובדים כעת על הפרויקט הזה של מדינה אתנו-לבנה אמריקאית? ומה הסיכויים שהם הולכים להצליח בזה? הניחוש שלנו שהסיכויים מעטים ושואפים בדיוק לאפס. אבל אנחנו לא יכולים לומר בוודאות כי אף אחד לא הראה לנו את המספרים. אלו אינן שאלות רטוריות. כאשר נשיא ארצות הברית מתאר משהו כפשע הגרוע מכל שאמריקאים יכולים לבצע, יש לכם את הזכות לדעת מהו הפשע הזה. פעם הייתה לכם הזכות הזו. תחת הקוד המשפטי הטרום מהפכני. לפני ג'ורג' פלויד היה קל לענות על שאלות כאלו. פשע הוגדר כמשהו שבית מחוקקים נבחר אסר עליו במפורש,
בדרך כלל מעשה הפוגע במישהו אחר. באמריקה פשעים תוארו עם מילים באנגלית, ואחר כך נשמרו בספרים שאתה יכול לקרוא בהם בעצמך. אם אי פעם תהית אם אתה מבצע פשע, אז יכולת פשוט לבדוק את זה. יכולת לדעת בוודאות אם היית עבריין. עכשיו אתה לא יכול, ומיותר לציין שזו בדיוק הנקודה. המטרה של התרגיל היא לשמור עליך חסר שיווי משקל ומפוחד. כאשר אף אחד לא מוכן להגדיר את העבירה, אתה לא יכול לדעת אם אתה באמת מבצע אותה. אתה יכול להיות מואשם בכל עת, וכל מה שיש לך יילקח ממך. אתה חי בפחד. זוכרים את הבחור הזה? Emmanuel Cafferty was driving near a Black Lives Matter protest in Poway in his SDG&E truck when he says he noticed somebody following him and trying to get his attention. Later, that person posted a picture of him making what some believed is a white supremacy symbol on Twitter. Cafferty says he had no idea about any white power symbols and was just cracking his knuckles outside his window when the picture was taken of him. Later that day, he says he was notified by SDG&E that he would be suspended pending an investigation, and a few days later, he was fired. מה שהאיש הזה עשה היה כל כך פוגעני כפי שהרגע ראיתם, שהחדשות המקומיות היו צריכות לטשטש את צילום היד שלו. הוא פוטר מעבודתו, חייו נהרסו, רק בגלל שהוא עשה קנקים באצבעות שלו. להגנתו, הוא לא ידע ששחרור מפרקי האצבעות שלו היא פגיעה גזענית. ובעצם אף אחד לא ידע את זה, עד היום בו אותו אמנואל קאפטי המסכן עשה קנקים באצבעות ידו. כאשר לפשע אין הגדרה, אז כל אחד יכול להיות אשם בו. קשה להירגע במדינה כזו. השיטה הישנה הייתה טובה יותר. הממשלות פעלו על בסיס חוקים ולא טרור מוסרי אמורפי. פוליטיקאים לא יכלו להאשים אותך במשהו שהם לא יכלו להגדיר. הקוד המשפטי היה פשוט. התעללות מינית בילדים הייתה פשע, והחזקה בדעות לא אופנתיות לא הייתה. מחוץ למרחב הציבורי, האוכלוסייה בעיקר שלטה בעצמה כפי שנעשה בכל חברה, והשתמשו בטבועים לעשות זאת. ידעת מה מותר ומה לא, ובגלל שהכללים לא השתנו לעתים קרובות מאוד. הטבועים היו אורגניים, הם התפתחו מניסיון קולקטיבי ואינסטינקט, שהם שני המדריכים האמינים ביותר לחיים. הם התפתחו מסיבה טובה ועדיין מתפתחים. התפקיד שלנו בשלב הזה הוא להגן עליהם, למרות ההטרדה הנמשכת של השליטים. אתם יודעים את קווי המתאר של נכון ולא נכון. נולדתם יודעים אותם, אז אל תיתנו להם לשכנע אתכם שמה שאתם יודעים אינו נכון. אל תיתנו להם לשנות את הרציונליות של חוש המוסר האינטואיטיבי שלכם. היצמדו לטבועים שלכם כאילו חייכם תלויים בהם, כי כך הדבר. הוקירו והגנו עליהם כמו ירושה משפחתית, כי זה בדיוק מה שהם.